שלום קפוש. לילה טוב. תחשוב שאתה פה לידי, ואני מקריאה לך סיפור. מוכן? אוקיי. לסיפור קוראים תהיה בריא, מוריס מגי. נתחיל. מוריס מגי נהג להשכים קום. מדי בוקר כשהשעון המעורר צלצל, הוא קם ממיטתו, פשט את הפיג'מה ולבש מדים מגועצים. הוא מתח את הקפיץ בשעון הכיס שלו, הרתיח מים בקומקום ואמר לקערית הסוכר, כפית אחת לדייסה שלי בבקשה, ושתי כפיות לכוס התה שלי. שבע ומוכן לעבודה, ויצא מביתו בצעדים איטיים. יום יום חיכה מוריס לאוטובוס מספר 5. התחנה הבאה, גן החיות, היה הנהג מכריז. 6:00, בדיוק בזמן, אמר מוריס. למוריס הייתה עבודה רבה בגן החיות, אך תמיד הוא מצא זמן לבקר את חבריו הטובים. הוא שיחק שחמט עם הפיל, שחשב וחשב לפני כל מהלך. התחרה בריצה נגד הצב, שמעולם לא הפסיד. ישב בשקט עם הפינגווין, שהיה ביישן מאוד. השינו ממחתה לקרנף, שתמיד דלף לו האף. ולעת ערב קרא סיפורים לינשוף, שפחד מהחושך. בוקר אחד התעורר מוריס חולה. הוא היה מנוזל, השתעל והרגיש צמרמורת בכל הגוף. הוא ניסה לקום מהמיטה, אך רגליו כאבו. אוי אוי, אני חושב שלא אלך לעבודה היום, אמר לעצמו. בינתיים, בגן החיות, כל החיות חיכו לחבר שלהן. הפיל סידר את כלי השחמט. הצב מתח את רגליו וביצע תרגילי חימום. הפינגווין ישב בסבלנות לבדו. הקרנף חשש שאולי הנזלת שלו מחריפה. הינשוף עמד בראש הרמת ספרים גבוהה וגרד במצחו בדאגה. איפה מוריס? התפלאו החיות. מאוחר יותר באותו יום, רואים תהלוכה. מה החיות עושות? קפוש, מה החיות עושות? תראה, הן מחכות בתחנת אוטובוס. והנה האוטובוס. פיל יכול להיות באוטובוס, קפוש? קרנף יכול להיות באוטובוס, קפוש? תחשוב. הידד, החברים הטובים שלי באו אליי. הפיל הציב את הכלים על לוח השחמט. מוריס חשב וחשב לפני כל מהלך. היום אני עייף מדי לתחרות ריצה, אמר מוריס לצב. בוא נשחק מחבואים במקום. הצב התחבא בתוך השריון שלו, מוריס התחבא מתחת לשמיכה. מוריס פיהק, כדאי שנמנם לי קצת. הפינגווין ישב בשקט וחימם את כפות רגליו של מוריס. אפצ'י! מוריס התעורר והתעטש. הקרנף מהר להגיש לו ממחטה. תודה לכם, אני כבר מרגיש הרבה יותר טוב, אמר מוריס לחבריו, וקם מהמיטה. אולי נכין לנו קומקום תה. מוריס כיוון את השעון המעורר שלו. כבר מאוחר, אמר, צריך לקום מוקדם ולהספיק להגיע לאוטובוס. מוריס אמר, לילה טוב לפיל, ולילה טוב לצב, ולילה טוב לפינגווין, ולילה טוב לקרנף, ולילה טוב לינשוף, שידע שמוריס פוחד מהחושך. ולכן קרא לו סיפור, ורק אז קיבל את העומר. תראה, כולם ישנים. לילה טוב, קפוש. אוהבת אותך מאוד, גם אסף שפחות מכיר אותך. לילה טוב.